כידוע, פרשת תצווה היא הפרשה היחידה בתורה שמשה רבינו לא מופיע. כמובן, מהתחלת פרשת שמות, הוא לא מופיע. על זה, למה זה קרה? אומר בעל הטורים, לא הזכיר משה בזה הסדר, מה שאין כן, בכל החומש, שמשעה שנולד משה, אין סדר שלא הוזכר בה. ואתה, משום שאמר, מכן הנה מספריך אשר כתבת. וקללת חכם אפילו על תנאי בא, ונתקיים בזה. זה היה על תנאי. אם אתה סולח, מה טוב. ואם לא, מכן הנה מספריך. אבל השם סלח. בכל זאת, קללה, קללה על תנאי, בכל זאת היא באה. שכמובן זה לא מובן. מה זאת אומרת? קללה, קללה על תנאי, אם לא מתקיים התנאי, למה שהיא תבוא? בית, מה שמשה רבינו אמר, מכיני מספריך אשר כתבת, זה מעלה. זה מסירות נפש על כלל ישראל. אז למה הוא צריך להיענש ולא להופיע בפרשה? ואתה, אם תישא חטאתם ועם עין, מכין הנה מספריך אשר כתבת. אני מוכן למסור את הנפש על הדבר הכי יקר שיש בעולם. המקור של בעל הטורים, שזאת הסיבה, זה בספר הזוהר, פנחס, רמ"ו, עמוד א'. מן רב לן ממשה, מי לנו גדול ממשה? דאמר, ואם אין מכין הנה מספריך אשר כתבת? ואמר, לצורך, לצורך הצלת עם ישראל, הוא אמר את זה. ואף על גב, בקודשה בריחו, אביד רבותי, ואף על פי שהקדוש ברוך הוא עשה רצונו, אם כל דה לא ישתזב מעונשה. עם כל זה, הוא לא ניצל מעונש. והיתמר, ולמדנו, זה לא יתקר בפרשת ואתה תצווה, ויתמחי מתאמן, והוא נמחק משם. והוקמה. זהו, מה שחכמים ביארו. כלומר, ספר הזוהר מזכיר את הקושיה, ואומר, הוא מסר נפשו על עם ישראל. בכל זאת, הוא לא חמק מעונש. למה? אבל התורים מוסיף, כי קללת חכם אפיל על תנאי. אבל למה? זה ברור. וגם נשארת לנו שאלה. גם הוא אמר מכיני מספריך. ספריך זה כל התורה כולה. זה לא רק פרשת תצווה. ואם פרשה אחת, למה תצווה? הרי זה קרה בפרשת כי תישא. אז היה מצים שימחק. וכי תישא, הוא אחר כך, ויקל. כל זה לא מובן. דבר אחד,
הבנו שהוא מסר נפשו על עם ישראל. והתחנן מדרש רבה, הוא אמר, ימות משה ואלף כיוצא בו, ואל תנזק ציפורנו של אחד מישראל. זאת אומרת, אי אפשר לתאר את המסירות של משה רבינו. כמובן הוא לא היחיד. גם דוד המלך מסר נפשו. גם שאול מסר נפשו. הרבה מסרו נפשו. גם החייל בצהל מסר נפשו. תשובה על הקושיה. המחיקה של משה רבינו, מחיקה זה עונש, מחיקה זה כללה, אבל משה רבינו הוא שייך ליסוד המחיקה. והמחיקה היא מדרגה עליונה מאוד, המחיקה. בין האנשים מחיקה זה כללה. בין האנשים מחיקה זה עונש. בין משה רבינו זה לא עונש. הרי הוא היה מוכן להימחק בשביל עם ישראל. אז לפחות להימחק קצת, אם לא להימחק לגמרי. כמו אברהם אבינו, שהיה מוכן לעלות את יצחק אבינו לעולם. אמר המלאך, אל תשלח ידך אל הנער. ואל תעש לו מאומה. כי אברהם אבינו אמר, בכל זאת אולי יעשה לו איזה שריטה, איזה משהו. לא, לא. שום דבר. כלומר, היה קשה לאברהם אבינו לוותר לגמרי על מסירות הנפש. אז לפחות, קצת, לא. אבל משה רבינו, השם נתן לו קצת, שיוכל להימחק, בשביל כלל ישראל. אם הוא לא נמחק בשביל כלל ישראל, הוא מתבייש. הוא רצה, הוא מוכן. הרמב"ם כותב הלכות מלכים שמלך הוא ליבו, שליבו הוא לב של כלל ישראל, של עם ישראל, ליבו של כל ישראל. הוא הלב, ושעם ישראל סובל. גם הוא סובל, המלך, הוא הלב. אמנם משה רבינו לא היה מלך, אבל זה לא ברור. ויהי בשורון מלך, יש שמסבירים, זה הוא. גם תנחומה בהתחלת הפרשה, הוא קיבל פה מינוי מלך. איך אתה יודע? כי כתוב, אתה תצווה. לא ויאמר השם משה לאמור דבר, אתה תצווה. נו מי? מי יש לו סמכות של אתה תצווה? מלך. אבל אמרת שהוא לא מופיע. השם משה לא מופיע, אבל אתה תצווה. זה משה רבינו. משה רבינו. וכן הוא מלך. בעל התורים אומר, לא הזכיר משה. וזה הסדר, השם משה, אבל אתה תצווה, הוא מלך, הוא מסר נפשו. אם כן, הבנו, קצת. יסוד המחיקה זה יסוד מסירות הנפש,
בשביל עם ישראל. הוא הפסיד. טוב, ניתן לך קצת. אבל זה כללה. בעיני אנשים זה כללה. זה עונש. אבל באמת זה לא עונש. אבל למה פרשה תצווה? טוב, הגאון מבינה אומר, כי זין אדר זה תמיד פרשה תצווה. נכון. גם בשנה מעוברת, זה פרשה תצווה. מה שאמרתי הוא מלך, זה כתוב אצל רבי שמעון סופר. קשה להניח שהשם יתברך העניש את משה על מסירות נפשו עבור כלל ישראל, אפשר לומר להפך, שזה מעין שכר למשה, שחלק לו הקדוש ברוך הוא כבוד להיות בפעם הזאת המחוקק והמצווה בעצמו. אתה תצווה. משל למלך, שנתן לאחד משריו, שמסר את נפשו בעבורו, את שרביט המלוכה לזמן ידוע. ובתו הזמן הרשות בידו לחוקק חוקים ולהתקין תקנות כנגיד ומצווה. אתה מצווה. אתה כבר לא במרשן משה. לא. אתה אחי. כי מסרת את הנפש. הוא מלך. אז אולי הוא יגיד דברים לא נכונים. משה רבינו. משהו מדבר. השם מדבר מתוכו. זה מתוך קישור לעם ישראל. שאפילו שהסבירו דרוש. ואתה תצווה לשון צוותא. אתה תהיה מחובר לעם ישראל. כל כך אתה מוסר את הנפש על עם ישראל, שאתה תהיה מחובר. טוב, נשאר לנו באמת להסביר למה פרשה תצווה. מלבד הגר"א זין והדר, מלבד רבי שמעון סופר, צוותא וכולו. לא, זה לא רבי שמעון, רבי שמעון סופר, זה מלכות. צוותא זה האדמו"ר מלומז. אבל הרב ז"ל, הרב קוק, מסביר בשמועות ראייה. פרשת תצווה שנת תרפ"ט. מה שמשה רבינו לא מוזכר בפועל, זה לא אומר שהוא לא נמצא בכוח. לכאורה בפועל זה יותר מאשר בכוח. בכוח זה רק פוטנציה, אפשרות. בפועל יש, הפוך. בפועל, לפעמים יוצא לפועל, לא יוצא לפועל, מסתדר, לא מסתדר. בכוח זה פנימי, זה מהותי. האדם הזה, בכוח, הוא מוזיקאי, יש לו כישרון עצום. בפועל הוא לא מנגן. למה? לא למד, אין לו זמן. אבל הכל בנוי על הבכוח. יש יהודי, הוא ירא שמיים, לא ירא שמיים בפועל. אבל בכוח. יש לו סגולה אלוקית פנימית, בנים אתם לשם. זה קבוע, זה נצחי. זה לא משתנה. רוצים שהבכוח יצא לפועל. אבל הבכוח הוא היסוד של מה שיוצא לפועל. אדון, אנא משהו מלך בטרם כל יציר נברא. על מה הוא מלך? בטרם כל יציר נברא. סידור עולת ראייה. הוא מלך. על אין סוף עולמות בכוח. ומתוך אין סוף עולמות בכוח, הוא ברא את העולם שלנו.
עם הנתונים שלנו, שהרבה פעמים אנחנו שואלים, למה בעולמנו זה ככה, ולמה זה לא אחרת, והקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות את זה אחרת, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול לברור אין סוף עולמות, הם בכוח. רק בפועל הוא עשה את זה. הבכוח הוא יותר גדול מאשר הבפועל. בפועל אתה לא רואה משה רבינו, אבל בכוח. זה הוא שעושה כל זה. יתר על כן. בשבעה ימי המילואים, משה רבינו שימש בכהונה. עבודה זרה למדלת א'. הוא היה כהן. זבחים קוף א', משה רבינו, כהן גדול, וחולק בקודשי שמיים היה. תוספות עבודה זרה למדלת, ונשתמש בכהונה גדולה, מם שנה. מם שנה הוא היה כהן גדול. אבל חשבתי שאהרון הוא כהן גדול. יכול להיות. רש"י מביא שמות דלת יודלת, שמשה רבינו לא רצה לצאת לשליחות. שלח נא ביד תשלח, מי אני מה אני. ויחרף השם במשה. ויאמר, הלא אהרון אחיך, הלוי. אתה לא רוצה? הוא יהיה הלוי, הוא יהיה הכהן. אבל משה רבינו היה יכול להיות כהן. אלא בפועל, זה היה אהרון הכהן. אבל בכוח, זה משה רבינו. כהן גדול. אלא בגלל שהשם כעס עליו בעקבות החטא, שהוא לא רצה ללכת, שלח נא ביד תשלח. אז הוא נענש שהכהונה הגדולה הוא עברה לאהרון, שגם הוא קדוש ועליון, אבל בכוח זה שייך לו. לכן בשבעה ימי מילואים, בפועל, הוא שימש בכהונה גדולה. קושיה. כהן גדול, כהן בכלל, ששימש מחוסר בגדים, עבודתו נפסלה. הוא לא שימש בבגדים, אלא בחלוק לבן, ולא נפסלה עבודתו. איך זה? הוא לא צר בגדי כהונה. אהרון צר בגדי כהונה. הוא לא צר בגדי כהונה. פרשת תצווה בגדי כהונה. משה רבינו, הוא כהן גדול, הוא לא צר בגדי כהונה. הוא כהן גדול בכוח, במהות הפנימית שלו. אהרון הכהן, הוא כהן גדול, אבל הוא צריך בגדי כהונה. למעשה, פרשת בגדי הכהונה איננה תואמת את מעלתו של משה, כפי שלמשה לא הייתה שייכות אל חטא העגל, כך אין הוא נפגע מחטא עץ הדעת. משה ביקש מכינינא מספרך, כלומר מהפרשה שעוסקת בבגדי הכהונה, פרשת תצווה, שהרי אין לו יחס ונגיעה משורשי חטא העגל. מה זה קשור לחטא העגל? כי בגדי הכהונה יש רשימה, זה מכפר על חטא העגל. אבל משה רבינו הוא עולם אחר לגמרי. הוא לא כל המין האנושי
דבר אחד, והוא דבר שני. הוא שייך לכהונה הגדולה בלי בגדים. אבל בשביל זה לא ניכר עליו. אבל זה בפנים. הוא בפרשת הצווה בלי ששמו מופיע. אבל מאחורי הקלעים הוא נמצא. נמצא עוד יותר. כי הוא מסר את נפשו. אז השם מסר לו את המלוכה. ומחק אותו. הוא רצה למחק. אני לא צריך בגדי כהונה. אני בחלוק לבן. אני כהן גדול בלי בגדי כהונה. שמונה בגדי כהונה משמשים כפרה לעוונות שונים. זבחים פי חטא עמוד ב'. לולי החטא, לא צריך בגדי כהונה. אבל משה רבינו, הוא לא שייך לחטא. יש לו בגד, חלוק לבן, דק ביותר, כמעט חלק מאורו. זה לא בגדי כהונה שהם כבדים, משוכללים, קדושים, עצומים. זה דבוק בו. אנחנו מגיעים ליסוד הראשי של משה רבינו, שהוא הענווה המוחלטת, מה שאמרנו, המחיקה המוחלטת. בסוף פרשת פקודי, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד. ספר ויקרא, ויקרא אל משה, בוא. למה הוא לא יכול לבוא? תנחומה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עשה משכן ונזדרז. ועשהו, והיה עומד לעצמו מבחוץ, שהיה מתיירא לבוא אל אוהל מועד, שנאמר ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי ענן השם על המשכן. הוא בנה את המשכן, והוא לא מעז להיכנס, אלא עומד בצד, בפחד. אמר הקדוש ברוך הוא, אין עוד דרך משה שנצטייר במשכן, מסר את הנפש על המשכן. יהיה עומד מבחוץ, ואני עומד מבפנים, אלא הרי אני קורא אותו שייכנס לכתיב, ויקרא אל משה, כנס למשכן. שוב, זה יסוד המחיקה. אמנם הוא בנה את המשכן, אמנם תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי, אבל מי הוא? עומד בצד. הוא אמר לקדוש ברוך הוא כנס, אז הוא נכנס. ויקרא רבה א' ה'. טוב. זה פסוק. כי טוב אמר לך עלה, הנה משפילך לפני נדיב. רבי עקיבא, רחק ממקומך, בית ג' מושבות, ושב. בבקשה, זה המקום שלך, אל תשב. תשב שלושה ספסלים אחורה. עד שיאמרו לך, עלה. ואל תעלה, עד שיאמרו לך, רד. מוטב שיאמר לך, עלה. עלה, ולא אומר לך, רד, רד. וכן הנה אומר, השפלתי היא הגבהתי, הגבהתי היא השפלתי. מה טעם? המקביל השווה את המשפיל ללכות. את מוצא, בשעה שנגלה הקדוש ברוך הוא למשה מתוך הסנה, היה מסתיר פניו ממנו, שנאמר, ויסתר משה פניו. ובים עמד מן הצד, ובסיני עמד לו מן הצד,
ובועל מועד עמד לו מן הצד. אמר הקדוש ברוך הוא, עד מתי אתה משפיל עצמך? אין השעה מצפה אלא לך. תדע לך שהוא חן. שמכולם לא קרה דיבור אלא למשה, שנאמר ויקרא אל משה. תנחום הישן, דלת. גאות אדם תשפילנו, ושפל רוח יתמוך כבוד. כל מי שבורח מן השררה, השררה עודפת אחריו. ומשה ברח מן השררה, ושמע בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך אשלחך אל פרעה. יאמר בי אדוני, שלחת נביאת תשלח. ללמדך שהיה בורח מן השררה. לסוף, הוציאם, קרא למת הים, הביא על מדבר, הורי למת המן, העלה להם את הבאר, הגיז להם את הסלב, ועשה את המשכן. ואמר, מכאן מה אלך? מה יש לי לעשות? עמד וישב לו. אמר הקדוש ברוך הוא, חייך, יש לך מלאכה גדולה מכל מה שעשית. ללמד לבניי, תומה וטהרה ולהזירה מהיום הקריבי, קורבן לפניי, שנאמר ויקרא אל משה. זה לא דבר מקרי, מכיל מספרך, משפט אחד. זה כל משה רבין. אין כאיש משה, אדם ענב, בכל הארץ. מוסר אביך, עמוד נון. וזהו שאמרו חז"ל באבות רבי נתן על משה רבינו בענוותו ששלושה מוכי שכין הם. מוכי שכין, מחל המגילה, איך אומרים? זיפת נורא. והייתה דעתו של משה נמוכה מכולם. ג' מוכי שכין נבראו בעולם. לך יבש בל פוליפוס, והייתה נפשו של משה נמוכה מכולם. והיינו שכל כמה שמתברר אצל אדם, איך שאינו נחשב מצד עצמו, וכל החשיבות הנראית בו, הוא רק מצד הבורא יתברך, והוא יתעלה, הוא השלם בתחתית הנכבד והנורא. יבחין שהוא חוץ משורת השכל. לולא ריבונו של עולם הוא שום דבר. גם דוד. אנוכי תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזויים. אני חרפת המין האנושי והביזיון של עם ישראל. ככה דוד הרגיש. סוגריים. כמובן, כל זה לא מודרני. מודרני זה נראות ולהצטלם. וכן הלאה וכן הלאה. ופעם הייתי בטלוויזיה, אמרו הנה, מה הנה? המאפר. המאפר. אני לא מתאפר. לא תהיה יפה. אני יפה ככה. הנראות ולעשות רושם. לא. משה רבינו נחבא אל הכלים. מסירות נפש לעם ישראל, מתמחק לעם ישראל, מתמחק מבית המקדש. וזה הסוד. למה משה קיבל תורה מסיני? אחרת אתה יכול לטעון. כל אדם, אומרים לו משהו, הוא מביא אותו. מבין אותו, מסביר אותו, על פי האופי שלו. רב נותן שיעור, כל אחד מבין דבר אחר. עריכת שיחות הרב ציודה, חלק מקלטות, חלק ממחברות. ספתי מחברות, כל אחד כתב דבר אחר. אחד דילג על זה, אחד על זה. זה מעניין אותו סיפורים, זה מעניין אותו
פירושים, זה, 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 זה. וכל אחד בלשון שלו. טבעי. היה רק אידיוט אחד בשיעור, שרשם מילה במילה. בין שהוא הבין, בין שלא הבין. רב ציוד אמר, יעקב אבינו לומד, לומד. כתבתי, יעקב אבינו לומד. זה על ידי, הוא לא אמר לומד, הוא אמר לומד. אה, תודה, לומד. מילה במילה. אז אדם, הקדוש ברוך הוא, אין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. השם אמר, אותו דבר, באותו דור, אותו זמן, ישעיהו, הושע, חולדה. וכל אחד ביטא את זה בצורה אחרת. ישעיהו לארמון המלך, הושע לשוק, חולדה לנשים. כשהיו נביאי השקר, 40 נביאי שקר, עם בן כנענה, זוכרים? קרני ברזל, קרנה, בבא קמא דף ב' עמוד ב'. תנ"ך לא יודעים, אבל בבא קמא יודעים. מיד הוא גילה שהם שקרנים. למה? אמרו כל אותו דבר מילה במילה. סימן שזה מתוכנן ומפוברק. מיד, זה נביא שקר. הגרא, מסכת סנהדרין, עדים, מקשיבים לכל אחד לחוד. אם יהיו דברי מכוונים, זה בסדר. למה מכוונים? דבריהם אותו דבר. לא, אומר הגרא. אם הם אומרים אותו דבר מילה במילה, סימן שזה מפוברק. אלא מכוונים אותו כיוון. ככה כל הנביאים. השם אומר לנביא, והנביא אומר במילים שלו. השם נותן תורה למשה רבינו, משה רבינו אומר תורה בלשון שלו. לא נכון. הוא אומר מילה במילה מה שהשם אמר לו. זה שונה מכל הנביאים. הנביאים, אספקלריה שינה מהירה. זכוכית. שקופה, אטומה, ירוקה, אדומה. משה רבינו, אספקלריה מהירה, זכוכית שקופה לחלוטין. משה רבינו הוא שקוף, הוא לא קיים, הוא מחוק, כמו שאומרים. אם אתה עושה את זה במאפיה, אתה מחוק. משה רבינו, זה מה שרציתי. כמובן, מחוק כלפי הקדוש ברוך הוא. לא מחוק כלפי בני אדם. אז משה רבינו הוא מחוק. מחוק בתורה שבכתב, וגם מחוק בתורה שבעל פה. אחרי שוב אפשר לטעון. תורה שבעל פה, זה על פי תפיסתו של משה רבינו. הבנת משה רבינו, זה לא מה שהשם אמר. זה כן, אבל זה לפי התפיסה שלו, מה שנקרא הטיה קוגניטיבית, bias באנגלית. כל אחד תופס, לא. עולה תריה, משה קיבל תורה מסיני. פרקי אבות, שבת. משה, כאור שמש בגבורתה, זרח לנו אוצר אורה, בקריאת שם גדול ונשגב זה. הננו מוצאים בקרבנו אור וחיים של עולם מלא. המהותיות של משה, העצמיות הנשמתית מיוחדת ומרוכזת היא באור העולם. אור חיים ותורת חיים, אהבת חסד ובניין עולמים. אור העולם זורם אלינו, אור כל העולמים, דרך משה רבינו.
והשם הגדול הזה, משה רבינו, מוריד אותנו לעומק התוכן של כלי הקיבול היותר נשגב שבאורה האלוקית. כלי קיבול. כלי קיבול אחר, קצת משנה, לא. הוא מקבל בדיוק שסיגלה לנשמת האדם. המין האנושי לא סיגל כלי קיבול יותר מזה. שכל היקום עזר ועוזר יצירתה והופעתה. קיבל, משה, קיבל הגדולה העליונה של האדם. המתעלה מעל כל גודל ונשגב היא. זה גנרל גדול, וזה פוליטיקאי, וזה מדען, וזה תלמיד חכם, אנשים ענקיים. כל זה, יש מעל זה. ההסתגלות לשמוע בכל השם. לקבל דבר השם. לא לחדש מעצמו. לא להעמיד חזון. לא להתחזק בעצמיות הכוחות המוגבלים אשר לאדם ולכל נוצר. כי אם לקבל. כל מה שאתה יכול לחדש ולעשות קדוש, קדוש מאוד, לעומת מה שהשם מדבר אליך, זה אפס אפסים. לכן הגדלות היא לשמוע בכל השם. ומשה אדון הנביאים, הענב, שבכל אדם אשר על פני האדמה, הוא בא אל העליוניות הזאת, לקבל. לקבל מה שהשם אומר. הוא ידע לכן יש חידושים. יש בגמרא כמה חידושים. תיקין קריאת התורה, במנחה של שבת. בסדר. אבל זה לא גדולתו. אשר סיגלתו לה, הענבה גדולה מכולן. זה בגמרא עבודה זרה. מידות, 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 מידות. ענבה גדולה מכולם. ענבה? שקוף. מחוק. עד אשר הנבואה המצוחצחת שלו, נקייה, שהיא-היא אור העולמים לעד, לעד. כי מה שנביא אומר, זה לא חייב להיות לעד. זה לאותו זמן. 60 ריבו נביאים. 60 ריבו נביאות. רשומים לנו 48 נביאים, 7 נביאות. כי הם אמרו דברים לאותו זמן, אבל זה גם יהיה לאיזה זמן אחר. כבר נבין לבד. אבל משה רבינו, זה לעד. לא נתערבבה. כל דהו ממחשך הגבלה אנושית. אדם הוא רק בן אדם. אדם הוא מחשך. מה נעשה? הוא מערבב מחשך. משה רבינו לא. הוא בדיוק מה שהשם אומר. כי אם כולה ידבר השם, שהנשמה העליונה הזאת, נשמתו של הרועה הנאמן משה, נעשתה לכלי קבלה, לקבל את האור העליון במלוא זוהרו, בוצם גבורתו, וכליל תפארתו, הוא תיקון יסוד השמיעה בכל העולמים. כי אם לשמוע בדבר השם, כולנו צריכים לשמוע, שיש להם יש לנו אוזניים, אם אנחנו רוצים לשמוע. בכל העולמים צריך לשמוע, באדם, ביהודים, בגויים, בעלי חיים, בכל היקום. הוא מתקן יסוד השמיעה. בכל היצורים, אוזניים קרית לי, עולה וחטאת, לא שאלת. לא ביקשת ממני להקריב עולה או חטאת, רק אוזניים. אז אמרתי, הנה באתי. במגילת ספר, כתוב עליי. כלומר, בזכות
יסוד המחיקה, הוא היה יכול לקבל תורה. אחרת, איך אני יודע? קורח. אולי אפשר אחרת. אולי בדור הבא אפשר לשנות. דור דור ודור שב, דור דור וחכמיו. כל נביא, על פי תפיסתו. לא. שקוף. כן. יש את הרעיון בספר מלאכי שאומר, זכור תורת משה עבדי. כן. אז איך צריך להבין את זה? הנביא, מלאכי, הוא הנביא האחרון. אתה מוכן לסכם לנו מפעל הנבואה של כן. זכרו תורת משה עבדי. אנחנו הנביאים, רק באנו להזכיר מה שמשה רבינו אמר. אבל כל נביא הזכיר בלשון אחרת, על פי משנים שלו והסברים שלו ומסירות שלו. משה רבינו לא. לנביאים השם אמר, במילים של הקדוש ברוך הוא, והנביא במילים שלו. משה רבינו, במילים של הקדוש ברוך הוא. אבל איך זה יכול להיות? וכי הקדוש ברוך הוא מדבר ממילים. כן, מדבר ממילים. עד כאן לתלמידי משה רבינו, בישיבה הזאת, ובכל היקום.